ארצות הברית בכיוון של להפוך ליחידה אוטרקית ולהיכנס לתקופה חדשה של בדלנות, כלומר האינטרסים שלה בשאר העולם יצטמצמו למינימום, ואיך זה ישפיע עלינו, אם זה ירד. ארצות הברית נמצאת באותה דילמה כבר מתחילת דרכה. צד אחד יש לה וקטור של להתכנס ולא אכפת לה מהעולם, היא כבר למדה שהעולם רק עושה צרות, והדוגמה הבולטת ביותר הייתה מלחמת העולם השנייה, שלקח להם הרבה זמן עד שהחליטו להצטרף. זה וקטור אחד. וקטור שני, שמבין שאין ברירה, אם אתה מעצמה עולמית, אז יש לך תפקיד של שיטור, אתה לא יכול להשאיר את הבמה לאחרים, כי כשאתה משאיר את הבמה לאחרים, הם ריק והם גם דוחקים אותך אחר כך. זה לא רק שהם מתעסקים בבעיות של העולם, אלא הם גם מתחילים לדחוק אותך. הוקטורים הללו כל הזמן יש להם עליות וירידות, וזה מה שהיה עד כה, ההתכנסות הזו. כרגע הם כבר מבינים שההתכנסות הזו פגעה בהם, ואני מניח שאחר הבחירות אנחנו נראה את המעצמה הזו שוב מאוד אקטיבית. כרגע היא אקטיבית מאחורי הקלעים, היא מכינה את עצמה, כי היא לא הכינה את עצמה. כמו שאנחנו לא הכנו את עצמנו למה שהתרחש, גם היא לא הכינה את עצמה לעימותים גדולים. היא ניסתה להכיל בדיפלומטיה ובהתכנסות ולהשאיר קצת מרחב לאחרים, אבל לעניות דעתי לא משנה מי יעלה אחר הבחירות, הוא יהיה הרבה יותר אקטיבי ויהיה הרבה יותר אפילו אגרסיבי בעניינים גיאופוליטיים. כרגע הם מנסים לתת תחושה שהם לא רוצים, כי יש בעיות פנימיות כידוע לכם של מי בחר, והם משחקים משחק של טרום בחירות שאין לו כל קשר בדרך כלל למה שקורה לאחר הבחירות. עוד שאלה? טוב, גם אני. אז אוקיי, טוב. אז אם אפשר לעבור לשאלה 6. אוקיי, מהם היכולות של ישראל להסתמך על ייצור עצמי? זו השאלה שכרגע כולם מתחבטים בה. לא התפרסם הנתון של ההשקעה של מדינת ישראל בייצור עצמי שהתקבלה, אני לא טועה, זה היה משהו כמו חודשיים אחר השבעה באוקטובר. הממשלה קיבלה החלטה, אבל הם לא פרסמו את הנתון, לפחות אני לא מכיר אותו, אבל מדובר בהרבה מאוד מיליארדים של שקלים כדי לבנות מחדש את הסדק ואת החימוש בצורה לוקלית. כמובן זה דורש שנים כדי לבנות מחדש את מה שסגרו במהלך של 20 שנה. זה היה ויכוח כבר 20 שנה, כל מיני אנשים בתחילת שנות ה-2000 אמרו אין יותר מלחמות, רק מלחמות בעצימות נמוכה, וצמצמו גדודים בטנקים וצמצמו הרבה דברים. כרגע לכולם ברור שאין ברירה, אנחנו צריכים לעשות הרבה מאוד דברים ייצור עצמי, אבל כמובן יש דברים שאנחנו לא יכולים, אף אחד מאיתנו לא יכול לבנות F-35 לבד. שאלה שלי היא יותר כללית, לאור, טוב, שאלות 3-4. השאלה שלי היא באופן כללי, עד כמה ישראל יכולה להסתמך על ייצור עצמי, בין אם זה סדק צבאי או יכולות צבאיות, ובין אם זה אוכל, אני יודע, צ'יפים, מכוניות, מנועים. אין מדינה היום שיכולה להסתמך אך ורק על עצמה. ארצות הברית, לא? אפילו ארצות הברית. תיקח את הדוגמה של ה-F-35. הכנפיים של ה-F-35 מיוצרות פה בארץ. זהו, אתה יודע שהמסחר... ארצות הברית, גם היא נרדמה, ולא השקיעה בפיתוח של צ'יפים פחות מ-5 ננומטר. עכשיו הם משקיעים הון עתק כדי לבנות מחדש מפעלי ייצור בתוך ארצות הברית, אבל זה לוקח עשור כדי לבנות מחדש מפעלים כאלה. ארצות הברית לא הכינה מספיק פגזים, נגמרו לה פגזים כשהעבירה לאוקראינה.
וכמובן, היא הייתה צריכה לקחת ממקומות אחרים שהיו הביטחון שאם יקרה במקומות אחרים משהו, תהיה שם תחמושת. העולם לא התכונן למשבר. זו הבעיה, וזה לא רק אנחנו, ולכן אנחנו הפכנו להיות כל כך, העולם, היצור האנושי הפך להיות כל כך גלובלי, אין מדינה היום שיכולה להסתמך אך ורק על הייצור שלה. סין מנסה לעשות את זה בגלל שארצות הברית עשתה לה שריר עם הייצור של צ'יפים מתחת לחמישה ננומטר, אבל גם להם ייקח הרבה מאוד זמן, אם יצליחו לייצר בתוך סין תעשיות ומפעלים שמסוגלים לעשות את זה. בינתיים אפילו אם הם יצליחו, בחוץ אחרים ימשיכו להתפתח. אתה צריך לסגור פערים של 20-30 שנה. אין היום מדינה שיכולה לסמוך אך ורק על עצמה, ולכן הדרך היחידה להתנהל זה לעשות בריתות. וכרגע חזרנו לבריתות אזוריות, כבר לא, זה כבר לא בריתות גלובליות.